כל מה שאנחנו עוברים, כל העולם עובר, עם הנגיף הזה ששמו קורונה, כל הבעיה של חינוך הילדים, ההתמודדות שלנו מתעצמת מאוד. מכיוון שהסדרים הם לא כרגיל, כמו שכולנו יודעים, המוסדות לימוד, פעם כן, פעם יש לימודים, פעם אין לימודים, כל סדרי החיים בעצם השתנו. אחד הדברים שזה גורם לקושי גדול מאוד זה התמודדות עם הילדים. בוודאי שאנחנו צריכים לחפש עצות איך להעסיק אותם, אם זה במשחקים, אם זה בכל מיני מיני תעסוקה שאנחנו צריכים להעסיק את הילדים, אבל בוודאי שזה דורש מאיתנו עבודה מאוד מאוד גדולה, וצריך לזה להתעזר בסבלנות מאוד גדולה. שמעתי מהמהר"ש, הרב שיק, זכר צדיק לברכה, שאמר, באחד השיחות האחרונות הוא אמר דבר נורא מאוד. הוא אמר כך, הצער שאדם עובר, ההתמודדות שאדם עובר בחינוך הילדים, כך הוא אמר, אין לך דבר שמעלה את האדם ברוחניות, ומזכה את האדם למעלות רוחניות כל כך גדולות כמו צער גידול ילדים, כמו הבעיות שהוא מתמודד בחינוך הילדים. מדוע? אמר המוהר"ש שהחינוך הילדים זה מציאות יומיומית. כל הזמן האדם מתמודד עם זה, וכולנו יודעים שלפעמים אנחנו עוברים הרבה מיני צער וקשיים והתמודדויות בעצמנו, בתוכנו, ממה שאנחנו חווים עם הילדים. על כן אמר מוהר"ש, מי שזוכה להתמודד עם זה ולהשתדל, עושה מה שבכוחו בחינוך הילדים, על ידי זה זוכה לעלות עליות רוחניות ששום עבודה בעולם הזה לא יכולה לזכות אותו, מחמת גודל הצער והתמידות של ההתמודדות עם זה.